הפודקאסט של משה פבריקנט. משה, תשאל על התוכן של פדיקסו, איך זה דורם לדור של היום? הרי רוב הקהל שלו ילדים. אה, וואו, זה ממש לא תורם. זה ממש ממש לא תורם, וזה לא אמור לתרום. אני לא עושה את התוכן הזה כדי ללמד משהו, להעביר לכם משהו. אני עושה את זה כי אני אוהב את זה. אני בן 23, אני בן אדם מאוד מאוד מיני, מאוד קיצוני. אח שלי, זה הכל התחיל תכלס מאח שלי, הוא בתול, חמוד כזה תמים. אז אמרתי, בוא נלך, אני אוהב ללכת לקיצון, ללכת קיצוני. אז הייתי בפודקאסטים עם כוכבי אונלי פנס והכל, ראיתי כמה מקוצוניות, אמרתי אוקיי, ראיתי איזה סרטון בחול של איזה מישהו הוציא את הצלם שלו לדייט אונלי, אמרתי אוקיי בוא נעשה דבר כזה פה, זה יכול להיות מעניין, מצחיק. אני הייתי צופה בזה, אני הייתי צופה בזה, לא חשבתי מה הם יגידו. באתי, לקחתי, עשיתי אחד פלוס אחד, ואז התחילו יוצרי תוכן, אהבו את זה מאוד, כל הצפיות, הבאתי את פסיי QR, ואז זה פשוט התקדם. אני עכשיו כרגע, אחרי הסרטון האחרון, מי שראה או לא ר אני עצרתי את זה באמצע, והיא כאילו, היא כבר התפשטה, והיא עשתה כאילו, הכל, זה היה יותר מדי אגרסיבי מהצד שלה לקדם את עצמה. אני לא יודע אם אני אמשיך לעשות את זה עם כוכבות הון-לפאנס, אבל בתכל'ס זה לא אמור לעשות אף אחד, זה אמור להיות סתם לכיף, תוכל שאני יכול לצפות, שאתה יכול לצפות, שג'וני יכול לצפות, כי זה מעניין לראות בתול יוצא עם מישהי קיצונית. זה הפכים קיצוניים כאלה, וזה פשוט מה שאני אוהב לעשות, אחי. זה לא אמור ללמד או להעביר מסר מספיק. ותשים לב שמה שריין מדבר ואומר שזה פוליטיקלי קורקט, נעשה לפני אה, פחות עשור בארצות הברית על ידי האוורד סטרן, שהביא כוכבת פורנו לגבר בתול, עשה תחרות בין ארבעה בתולים משידור חי, מי יזכה לזיין אותה, אה, והזוכה זיין אותה. אה, בקיצור, זה לא דברים שזה, פשוט אצלנו הכל מגיע מאוחר. וזה הכל תלוי מה המצב תרבות הפוליטית. לא, זה מעבר, אנחנו מדינה דתית, אני יכול להבין את האנשים שיוצאים פה, ואנשים חושבים שיש לי השפעה. הרבה אנשים אומרים שיש לי תוכן לילדים, אני כבר ארבע שנים לא עושה תוכן לילדים. את הפורטנק עזבתי מזמן, אני מקיים בסרטונים, אני מדבר, אני יורד על ילדים בסרטי גמר, אני אומר את הדעות שאני אומר בולבולים, פורנו. כאילו זה לא משהו מפתיע. אני פשוט לא רוצה להיות כמו כולם פה, אני חושב שכן צריך להיות פה תוכן בוגר. בחול עושים חולי פנס על ימין ועל שמאל, ופה מה אתה נכנס ורואה? פורטנייט? מה יש לך לראות פה? אז אני מנסה לקחת את זה את האקסטר סטפ. כן, לקחתי את זה קצת קיצוני. כן, השאלה אבל אם יש פה. לך, אתה יודע, השאלה אם הקיצוניות אצלך איזה נטו לבוא ולעשות פרובוקציה. אה, לא, לא, אני לא ממש. זה מה שהרבה זה, או באמת אתה רוצה לחקור את העניין. במקרה שלך אני יודע את המקרה, כן? זה לא שאתה חרמן עכשיו וחסר לך מה לזיין. אז, אז אתה מבין, אבל... צריך כל דבר להנגיש פה, וכל דבר צריך להסביר, וכל דבר, אנחנו מדינה שהיא יותר פוליטיקלי קורקט עם עבריינים מאשר כל מדינה אחרת בעולם. במידה ואתם נהניתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט, ובמידה ואתם רוצים בכלל לראות את הפודקאסט במלואו, את הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.